דורון. איז... קשה לה יותר מימין. Hey. וואו, זה בלתי ספורטיבית. זה חייב להיות בלתי ספורטיבית. אם השופטים ראו את זה, זה צריכה להיות בלתי ספורטיבית. אם הם לא ראו, זה יכול לקרות. אבל שרקת, עכשיו אני מחכה לראות מה תהיה השריקה. כן, עבירה בלתי ספורטיבית, וזו שריקה נכונה לחלוטין. וטיפני אייז, עבירה שטותית וטיפשית, הנה משהו שלא עושים, לקחו לה את הכדור כמו שצריך, בשביל מה זה? מיותר לחלוטין. עוד מהזווית הזאת זה היה נראה עדין, אגב, מהזווית שראינו עכשיו בריפלי. ממש מיותר, אובר מוטיבציה, אבל בסדר. עדיף שיהיה אובר מוטיבציה מאשר חוסר מוטיבציה. אדם מזהה את זה, נותן לה רגע לנוח, לנשום רגע. אולי קצת מתרגשת. משחק מצוין של המשחק הקודם, באמת הייתה נקודת אור מאוד חיובית עבור המתכן. נראה אם היא גם היום תצליח לעלות מהספסל ולתרום בצורה כל כך טובה לרמתכן.